לפרופסור וייסמן. תראה, האנשים, הקהל רצה לדעת תכלס מה לאכול. וכבר ברור להם שהם צריכים לבוא עם הכרטיס הגנטי לסופר, לתת את זה לקופאי ולהגיד לו, תחק לי מוצרים בהתאם. אבל יש פה אחד שרוצה ספציפית, נכון להיום, שמן זית מומלץ. אז עוד פעם, זה אני בדיוק חששתי. מה שאני ניסיתי להסביר זה קונספט, מה הדברים שבאמת נמצאים כרגע במחקר. אמרתי בפירוש שחלק מהדברים יכולים להיות טובים לאחד ולא טובים לשני, ולכן בשלב הזה, כשאין גם מספיק ידע, ובטח אין את הזיהוי הגנטי הספציפי, אי אפשר לבוא בשום המלצה. אני חושב שההמלצה הנכונה היא להשתמש בגדול, כמו שאנחנו יודעים לגבי שומנים. פחות בשומן מהחי, יותר בשומן צמחי, ולהכניס גם את האומגה 3 שמן דגים, לפחות 2 מנות לשבוע לדוח הכלכלה. שמן זית הוא טוב בהרבה מאוד דברים, לא רק ל-IBD. אנחנו יודעים שדיאטה ים תיכונית, שזה דיאטה שצורפת שמן זית, ונעשית בעיקר באגן הים תיכון, הוכחה כטובה להרבה מאוד דברים ולבריאות באופן כללי. כך שהייתי מנסה פשוט לקחת את הדיאטה הזאת ולאכול מכל אחד מהמרכיבים, כמו שאמרנו. אומגה 3 מומלץ לחולי קוליטיס? תראה, אין שום עבודה בנושא שהוכיחה את הדבר הזה. למרות שיש כמה עבודות לא גדולות שניסו לבדוק את הנושא, האם זה מוריד או לא מוריד זיהומים, תהליכים דלקתיים, לא הצליחו להראות את זה עד עכשיו. אני חושב שטוב לגבי חולי UC, כמו לגבי כל בן אדם אחר, לפחות לקבל 2 מנות לשבוע של דג, או לקחת תחליפים. דוקטור שוואבר, אותו שואל, יש לו גם עניין בהיבטים של חיסונים. הוא בן 70, יש לו קוליטיס, הוא לוקח סלט פירים, הוא חוסן נגד שפעת החזירים, והוא שואל, הוא חוסן נגד שפעת רגילה, והוא שואל אם הוא זקוק גם לחיסון נגד שפעת החזירים. וזו דווקא השאלה בעוד בזמן, כי עד השבוע החיסון לשפעת ניתן בארץ רק עד גיל 65 בקבוצות סיכון, בגלל התיעדוף, בגלל מחסור בכמויות. מהשבוע, כל מי שבקבוצת סיכון לשפעת החזירים, ללא מגבלה של גיל, יכול לקבל את זה. כלומר, מגיל 3 ומעלה יכול לקבל אחד מהתכשירים הבאים. אז אם אתה נופל בקבוצת סיכון בזה שאתה סובל ממחלת מעי דלקתית ולוקח אחד מהטיפולים המדכאי חיסון, אז אתה זכאי לקבל, אתה אמור להיות על רשימה של קופת חולים, ואם אתה בכל זאת לא על הרשימה, אז תיגש לרופא ותבקש בכל זאת לקבל את החיסון. דוקטור קריב, האם יש בדיקת דם חדשנית לגילוי סרטן במעי הגס? קראנו משהו בעיתון על זה. האם היא מחליפה את הקולונוסקופיה? נכון להיום אין לנו בדיקות דם שהן מחליפות את הקולונוסקופיה. בדיקות דם שאנחנו משתמשים בהן הן יותר לנטיות גנטיות מחלות בסרטן, זה לכלל האוכלוסייה. במקרים מאוד מאוד ספציפיים. אין לנו היום שום בדיקה לא פולשנית מספיק טובה, בטח ובטח לחולים מחלות מעי דלקתיות. חולים מחלות מעי דלקתיות, גם שיטות אחרות לגילוי מוקדם שאנחנו מציעים לאוכלוסייה הכללית בסיכון ממוצע, כמו בדיקה שנקראת קולונוסקופיה וירטואלית, זו בדיקה שלא טובה לחולים מחלות מעי דלקתיות. היא לא יכולה לראות את השינויים הטרום ממאירים השלוחים שאנחנו רוצים לראות אותם. גם דם סמוי בצורה, בטח ובטח שלא טוב במחלות מעי דלקתיות. כך שקודם כל, גם מבחינת האוכלוסייה הספציפית שלכם, רק קולונוסקופיה, מבחינת כלל האוכלוסייה גם אין לנו היום משהו טוב בידיים, כמובן שעובדים על זה ויש מחקרים ויש כל מיני דברים שמדי פעם יוצאים בעיתונות, אבל עוד לא במציאות היומיומית. דוקטור קרנר, עד איזה גיל אפשר להשתתף בסדנאות בשערי צדק? השואל הוא אומר, 19 זה בסדר? תלוי בגיל המנטלי. עד גיל 18 פתוח, 19, אם זה מישהו שבאמת מאוד רוצה, צריך לזכור שיש ספן של גילאים, אנחנו בדרך כלל מחלקים מ-10 עד 15 ומ-16 עד 18. מה שמעניין מישהו בן 19 זה לא בהכרח מעניין מישהו בן 15. אז זה גם תלוי באישיות, אבל בעיקרון אנחנו מגבילים את בגיל 18. דוקטור שוואבר, האם נכון שמי שחי בארץ בשנות ה-50 מחוסן בפני שפעת החזירים? התשובה הראשית היא לא. התשובה היא שהשפעת החזירים היא נגיף חדש שלא ראינו עד כה.
רואים שדווקא התחלואה הכי קשה והתמותה זה בעיקר באנשים היותר צעירים. כך שכנראה שבאוכלוסייה היותר מבוגרת יש נוגדנים לווירוסים דומים שבכל זאת מקנים מידה מסוימת של חיסון. אבל זה לא פותר אף אחד מללכת ולהתחסן אם אתה אמור לקבל את החיסון. דוקטור קריב, יש פה מישהו שמקבל פנטזה, הוא נמצא ברמיסיה של קרום כבר מספר שנים, והוא שואל האם גם פנטזה עוצרת או מקטינה את הסיכון לחלות לסרטן המעי הגס כמו תרופות אנטי-דלקתיות אחרות. כל הקטגוריה של התרופות במשפחה של 5 אמינוסליציליק אסיד נכללות, רוב העבודות היום מנגזרות אחרות, אבל אנחנו מכלילים אותם באותו סל. אני חייבת לציין שיש עבודות שהוכיחו שהקבוצה הזאת מונעת סרטן מעי גס, ויש עבודות שהפריכו את הקשר הזה. זאת אומרת, יש עדויות, הן לא מאוד מוצקות, אנחנו בהחלט מסתמכים על זה וכן ממליצים, ואם הייתה מחלת קרון של המעי הגס והטיפול הוא בפנקסה, בהחלט שווה להמשיך את הטיפול הזה, ואנחנו ממליצים להמשיך את הטיפול הזה לאורך זמן. פרופסור וייסמן, אני נמצא קשר סיבתי בין דיאטה עשירה בסוכרות להתפרצות מחלת מעי דלקתית, או שנמצא רק קשר מתאם? אני חושב שנמצא קשר מתאם, אבל זה רוב הדברים שאנחנו מדברים בביולוגיה של מזון, אנחנו מדברים על קשר שהוא קשר סטטיסטי. דוקטור דותן, הימורן בהיריון, בת 35 נשואה, 2 ילדים, חולה בקרון קוליטיס 14 שנה. מזה חודשיים מטופלת בהימורן, לראשונה בחייה, עם הטבה משמעותית במחלה. מעוניינת להיכנס להיריון. האם מותר לקחת הימורן בהיריון? התשובה הקצרה היא כן. הימורן הוא תכשיר שחשוב לשמור על הרמיסיה על ההפוגה בזמן ההיריון. הדבר החשוב ביותר לטובת ההיריון זה שהאימא תהיה בהפוגה.